אוטוטו עולים להופיע, הבנות כבר מוכנות, עשינו כיוון סאונד. ואיך הקצב מזיז את הגוף, ואיך הקצב מזיז את הגוף. שמח פה בסוף. מיוזיק, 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 מיוזיק. שלום חברים ואלטמנים יקרים שלנו, ושוב אתם איתנו עם משפחת אלטמן, אבא זי ואבא נוט! באנו נוט! ולעשות שטו יוד! חיבוקים ונשי, קוט! והיום אנחנו בוולוג מיוחד, ולוג הכנה, ולוג אימונים למופע שלנו שמתקיים השבוע. מתאמנים על המופע שלנו והולך להיות מדהים. זה מתקיים ביום שלישי הקרוב, אנחנו מכינים מופע מטורף. אז בוא איתנו להכנות ולאימונים לקראת המופע של משפחת אלטמן. שומע את הדוף, שומע את הדוף, הקצב מתחיל אותי כבר לשגע. איך הקצב מזיז את הגוף, איך הקצב מזיז את הגוף, איך הקצב מזיז את הגוף. אדם, צריכה להיות בקו שלי. כן, את צריכה להיות פה. לא בקו שלך. לא בקו שלך, בקו של מים. של אבא. בקו של מים. צבעי שחור, כבוז בול! זה התרגילים! זה התרגילים! לך, מה, אתה לא יודע? תראו! אז אני זיו, אני מאי. אני אדר. ואנחנו ביחד משפחת אלטמן! שלום לכולם, מה קורה? אתם נהנים? כן! לא שמעתי! מה קורה איתכם? מה היא נסגר איתה? גברת תירגעי! מה יש לך, גברת? טוב, אז כמו ששמתם לב, זו הדר, והיא הקופצנית של החבורה, זאת מאי, וזאת הרקדנית של החבורה, ואני זיו, משהו של החבורה. אוקיי, חזרה אחת אחרונה לפני המופע. אנחנו מוכנים. אולי נעשה גם חזרה לפני המופע, שמה, קרוב לבמה. יאללה. לפני שאנחנו מתחילים, בואו נעשה איזשהו משחק חימום, רק לבדוק אם אתם קשובים. שתי ידיים גבוה למעלה. אני אספר מ-1 עד 10. כל מספר שאני אומר, אתם מוחאים כף. כשאני לא אומר מספר, אתם לא מוחאים. תקשיבו טוב, כי אני קצת מבלבל. חברים, אנחנו עם משפחת אלטמן, לפני שאנחנו מסיימים. אנחנו רוצים עכשיו לעשות לכם את הפתיח של הוולוג שלנו ביוטיוב. אז לא נשכח לעשות לנו לייק לסרטונים, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. מיוזיק, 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 מיוזיק. יאללה, הגענו, בנות, עושים כיוון סאונד עם די.ג'יי אסי כסיף. זה השני. והחברה שלנו, הילה, הכל יכולה. לא ילדים. תעשה גם לי, תחבר אותי. רגע, תעשי כיוון סאונד רגע. שומעים אותי? דברי את רגע. יופי, שומעים. תעלו רגע לבמה, תעלו רגע לבמה. שלום לכולם, אתם מוכנים? רוצים שנתחיל? מעולה. כן. מעולה. נראה לי שהם מוכנות. טוב, אז הגענו למרכז קרמים בראשון לציון, אנחנו אוטוטו עולים להופיע, הבנות כבר מוכנות, עשינו כיוון סאונד, אנחנו רוצים להראות לכם מה קורה פה, שימו לב מה קורה פה, אין דברים כאלה, המחירים שמוכרים פה את התחפושות, בואו סתכלו. 10 שקלים בלבד, שימו לב, 10 שקלים, תחפושות ב10 שקלים, בואו בנות, תראו לנו מה הולך להיות פה. תראו, אביזרים, 5 שקלים, אביזרים ב5 שקלים, תראו מה, בנות אולי תראו, נקנה משהו. הכל לתרומה גם. 5 שקלים בלבד. תחפושות ב10 שקלים. הנה, אשתו של עמית מטירני כבר קנתה את כל המקום. תראו מה זה. אביזרים בשקל. בשקל אביזרים, חבר'ה. אביזרים בשקל. תראו, בחנות זה היה 40 שקלים. וזה בשקל. לא יאמן. לא יאמן. קבלו את כוכבי היוטיוב הישר מהמסך, קבלו את משפחת אלטמן! כפיים, כפיים, כפיים! תגביר, תגביר! וייבים של חוף, שומע את הטוב, שומע את הטוב,
הקצב מתחיל אותי כבר לשגע. עכשיו זה מתחיל, זורם לי בגוף, זה זורם לי בגוף, ואיך זה ייגמר אני לא יודע. מוזיקה פצצות, חפשו אותי בשורטס, הולך להיות פה פן עודר, יהיה פה בלגן, עפים על החיים, בדוק שנהנים. אם אתה לא פה don't worry, כי אני צילמתי סטורי. איך הקצב מזיז את הגוף, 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 איך הקצב מזיז את הגוף. שמח פה בסטורי. שמח פה בסטורי. שמח פה בסטורי. וייבים של חול, קפצנו לפול, קפצנו לפול, פול זו בריכה, מה אתה לא יודע? כולם מחייכים, הכל מצולם. אז חברים ואלטמנים יקרים שלנו, איזה מופע היה לנו, איזה בנות נהדרות, מופע משהו. חברים וחברות, תודה שצפיתם בוולוג המיוחד שלנו על המופע שלנו. אנחנו מזמינים את כולכם לעשות לנו לייק לסרטון, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. חברים וחברות, עד הוולוג הבא, אנחנו היינו משפחת אלטמן.